מהר? לא, לא שומע כלום. אבא, תעמוד יציב, אנחנו מפקסים. איך אני יפה? אתה הכי יפה. מצוין. סאונד מוכן? מה זה אומר שיש עוד יפה? זה אומר שאת יפה. אולי אחרי בית חולים נחזור הביתה? יהיה לנו קצת זמן? אתה מתכוון. יש לי רעיון לסצנה חדשה. מאוד יפה. זה קורה בסוף המסע. אתה מטפס לך על הגבעה. זרף, אנשים באים לקולנוע כדי לראות שחקנים, לא את אבא שלך. אבא! אבא! אתה לא רואה שהוא כבר לא מסוגל? תראו, זה כל מה שיש לי. אבא שלי הולך למות, איך את לא מבינה את זה, זוהר? איך את לא רואה את זה? תכתוב מה שאני הולכת להגיד לך. בסדר, תכתוב, הולך את הסצנה הכי טובה בסרט שלך. פח, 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 פח. קודם החיים, אחר כך המתים, אחר כך העומדים להיוולד. תודה! שתי פח! אתה יכול לתת לי קרב!